סיאן פרויקטי. תן לו נגיעה. תן לו משיכה קטנה. רגע, אבל אנחנו צריכים לשים לו רגע שני אבנים. רגע. רגע, אבי, אל תנסה לעלות. עולה, סע. רגע, אני רוצה לנסות גם את השיר. תפיל מונה, תפיל מונה. מה? איי, איי, איי. לבוא טיפה יותר מהר. עכשיו, תרד לאט ותסתכל שאתה לא דופק. תשמע, קונטיינר עולה, סיקס עלה, סופה עלה, מה קורה פה? אריה, יאללה. מה קורה? הלו, זה השלישי אבל. פעם הבאה, אתה אחריו מיד. עלינו כבר שלוש, בוא נעלה כולם ותעלה. עלה. אמר עלה עלייה ש... שאף אחד לא עלה. הציג זה היה קשה. תקרר אותו, אבי. הציג זה עלה. אבל היה לו קשה גם. לא היה לו קשה. היה לו קשה או לא היה לו קשה? ראיתי, היה לו קשה או לא היה לו קשה? לא היה לו קשה. היה קשה. הוא לא נשם, הוא לא נשם. אפשר להתקדם. אנחנו מתחילים לרוץ, נראה מי יותר. יאללה, אני בעד. לא, למה? אתה תאר ממני בכלל? למה לרוץ? כמה שנים אתה תאר ממני? יפה, אז למה אתה מתקדם? אם הוא בא לחתום קצת... לא, אני לא רוצה. לא, אתה שם, יאו, אתה יכול לברוח. רגע, רגע. מה זה זה? ערן? לא, זה רק לעוד זור חלוף. זה המגבלה, חביבי. הייתי כה רגוע, עכשיו הלב פצוע, הראש מטבח שקוע, עוזר אותך מולי, תדעי שאת הולכת, הים סוער אין שקט, ורק דמעות זולגות, שוטפות את כל כולי. אני
תן לו. רגע. כל הזמן לא נתת לה לאכול.